אדית כהן דבר. בשבת מגיע אלינו חודש שבט, מזלות לי, על שם הכתוב גיזל מים מיד על יב, ויש הסוברים שהמילה שבט היא על שם שרביטי העצים שמתחילים ללבלב בחודש שבט. בדרך כלל האומן מדבר בסופו של הפתיחה, אבל פאפו החליט שהוא פותח את הערב, ועם פאפו יוניס לא מתווכחים. אז יעקב, בבקשה. קודם כל, ברצוני להודות לאביה, לאתי, לישראל, לאמיר, לאחים שימקוביץ', לכל החברים האומנים, ליאיר, למשפחתי ולבני רן, שעלה ארצה לפני שבועיים, אחרי 30 שנה. כמו כן, ברצוני לבקש מהדוברים לקצר, כי בזמן האחרון מרבים לדבר באריכות. תקצר, פאפו. לאחר מכן יש שיח גלריה, ואז אפשר להתבטא כמה שרוצים. תודה. אני רוצה, יש לי הכל הפוך, אני רוצה כבר עכשיו להודות ולתת לאתי, שי קטן. אתי פה. אתי. גם וגם. ישראל, אני קורא לך לסדר. בבקשה, באמת אתי, תודה. ולצוות המוזיקלי, עשיתי לכל אחד. תדברי לקהל, לא שומעים אותך. הקהל רואה, זה גם מספיק. לכל אחד ציור כזה, הם פה 8 ציורים, אתם 7. למה 8? למה 8? כי אני עושה אותם בכפול. אז 7 היה לי קשה לעשות. זהו, זה הכל, בקיצור. סיימת? מה רצית? גם אתה תדבר. אני מדבר בקיצור ולעניין. גבירותיי ורבותיי, פעם נוספת מכבדים אותנו כאן. תשורות חיים לפאפו. פעם נוספת מכבדים אותנו תלמידי מגמת המוסיקה של תיכון גלילי. רכזת היא דקלה פלד תמים. והקבוצה הנחמדה שנמצאת כאן מורכבת מלי, ספיר, ריף, הדר, ניצן ולוטל, נכון? כולם תלמידי כיתה י', והם הגישו לנו שיר פתיחה ואחר כך שיר סיום, בבקשה. שיר את השיר
התערוכה הצעה ואהבה רבה אביה ממון, ואנחנו נשמע דברים מפיה. אביה, בבקשה. ערב טוב. פאפו וטרומיר גבע, מחזיק תיק התרבות בעיריית כפר סבא. לך ישראל אשר, המנחה, החברים הרבים והיקרים של פאפו. ישנה כאן קבוצת מדענים, צעירים ומקסימים, בראשותה של דקלה, מנהלת מגמת המוזיקה, בכל גליל. הם מלווים אותנו כבר כמה פעמים בפתיחות הארוחות, ותודה שבאתם. פאפו הוא צייר מוכר וחביב, לשעבר בעל סטודיו גדול לפרסום וגרפיקה שפעל שנים רבות בתל אביב. כגרפיקאי בצעירותי אני זוכרת לטובה את סטודיו פאפו היום. הייתי גם בכמה מפתיחות התערוכות שלך פאפו, ואני מעריצה ומעריכה את יכולותיך וכישרונותיך. השלמת לימודי אמנות בבצלאל בבגרותך, למדת אצל גדולים וידועים כמרדכי ארגון. פאפו היה ילד כש...